קטן לשיר. אז אני רוצה להביא לכם משהו קטן מאופרה דגני, משהו נוגע להיסטוריה שלנו, של יהודים, שוורדי הוא לקח את האשראי, לא, אשראי, אמרתי לכם שאני מתבלבלת, אשראי הוא אשראי, אשראי, אה, אבל הוא לקח גם את האשראי בסוף. מהסיפור שלנו, מהיציאה מבבל, אתם יודעים, נבוכו, ואני שרה את זה עם 250 איש מאחוריי באופרה. היום אתם תהיו הקהל, המקהלה של עבדים עליהם.